טוב, תל אביב, אני שמח להיות כאן ביחד איתכם ולהשתעשע איתכם בדברי תורה. למעשה, זו זכות גדולה להגיע לכאן, כיוון שסוף סוף כמעט אין שיעורי תורה בגבולין, כולם מפחדים מהזעקות וצפירות, אבל כאן ברוך השם בבונקר אנחנו בטוחים, וקדוש ברוך הוא יעשה לנו אותות וניסים ונפלאות. הגמרא אומרת בניסן יגאלו ניסן עתידים להיגאל בדף י"א במסכת ראש השנה, וממילא אנחנו מחכים בציפייה ובהתרגשות לחודש ניסן. כבר אמרתי בהרבה שיעורים שלי, יש לי איזה וורט מאוד מעניין, שמחבר את אדר עם ניסן, ואני מאוד מאמין בוורט הזה. הגמרא אומרת בדף כ"ט במסכת תענית, אמר רב שמואל בר שילת, אמר רב יהודה, שדרך אגב הוא היה צאצא של המן הרשע, פלא פלאות, שהמן הרשע, צאצא שלו התגייר, מכאן ראיה לרמב"ם שמגבלים גויים מעמלק, מותר לעמלקי להתגייר, פלא עצום, אבל כתוב לו תמחה, נו, אז בהיותו עמלק, אז יש פלפולים, מקבלים גויים מעמלק, לא מקבלים, אבל אתה רואה מכאן שרב שמואל בר שילת הוא היה מלמד דרדק, דף ח' בבא בתרא, הגמרא אומרת שהוא היה מלמד תינוקות, והגמרא מביאה בדף נ' ו' במסכת גיטין. אומרת הגמרא שמה, מבני בניו של המן, דף נ' ז', מבני בניו של המן לימדו תורה בבני ברק, וזה היה רב שמואל בר שילת. אז רב שמואל בר שילת אומר שנכנס אדר מרבים בשמחה, הוא אומר גם שנכנס אב ממעטין בשמחה, למעשה המאמר הוא ככה, כשם שנכנס אב ממעטין בשמחה, כך משנכנס אדר מרבים בשמחה. אז לכאורה זה תאימה גדולה שאנחנו לא מוצאים את זה בשולחן ערוך, את החלק השני, את המרבים בשמחה לא מוצאים, את הממעטין מוצאים, תקנ"א, מרן כותב שמה שנכנס אב ממעטין בשמחה, אבל הוא לא כותב שנכנס אדר מרבים בשמחה. שואל החתם סופר שאלות ותשובות סימן ק"ס, שואל החתם סופר ממה נפשך? אם זה אמת, אז כל המאמר אמת, גם המרבים בשמחה, אז למה את זה לא הכנסת? תרצ"א, תרצ"ה, ו', ז', כל ההלכות פורים. אין בהלכות פורים שנכנס אדר מרבים בשמחה. אז אתה מבין שזה לא הלכה. אז למה מי שנכנס אב ממעטין בשמחה, הבאת את זה בשולחן ערוך בתקנ"א? למה? ממה נפשך? אם זה הלכה, הכל הלכה. ואם זה לא הלכה, אז גם החצי הראשון הוא לא הלכה. מה פתאום? מרן נהיה ליטאי? לא אוהב לשמוח? נהיה מאוד רציני? עשיו רצה להיות ליטאי שנאמר על עיתני נא. תעשה אותי ליטאי. אבל באמת זו שאלה, למה את החלק הראשון הוא מביא בשולחן ערוך והחלק השני לא? אני חושב פשט גמור, למה החלק הראשון הוא מביא בשולחן ערוך? כי יודעים איך למעט בשמחה. יש הלכות, זה ברור. יש הלכות של 3 השבועות, הלכות של שבוע שחל בו, הלכות של ראש חודש אב, לא מתחתנים, לא שומעים מוזיקה, לא מסיימים בניין של מצווה. לאט לאט מורידים את השמחה, לא מתקלחים במים חמים בשבוע שחל בו. יודעים, יש הלכות. אבל כשנכנס אדר מרבים בשמחה, בוא תסביר לי איך מרבים בשמחה. תסביר לי, נו, הנה, היום כ"ב באדר. תסביר לי מה עשית היום שלא עשית בכ"ב בתשרי. בוא תסביר לי, נו, מה עשית היום כ"ב באדר, מה שלא עשית בכ"ב בכסלו. נו, איך הרבאת? נו, איך הרבאת בשמחה? חוץ מהדרכים הרגילות שאתם מכירים. אני מדבר על תוספת. איזה תוספת הייתה היום שלא עשית? אם היה אומר מי שנכנס פורים, אז פורים. We know good and well, איך מרבים שמחה בפורים. דף ז' מסכת מגילה, הגמרא אומרת שמה ששותים יין, כמו שכותב הרמב"ם בהלכות מגילה בפרק ב' הלכה י"ד, כיצד חוב הסעודה הזאת, שאוכל בשר ישתה יין וירדם בשכרותו, מביא את זה הרמת תרצ"ק. אז ממילא אנחנו יודעים איך לשמוח בפורים, יין שמח לבב אנוש, עושים סעודה, דף ק"ט פסחים, אין שמחה אלא בבשר ויין, נותנים משלוח מנות, איש לרעהו, עושים חפלה, רוקדים, גם פיקודי השם ישרים לשמחי לב. הרב חידה כותב ש30 יום קודם החג לומדים הלכות החג, לא ככה למדנו בגמרא בפסחים, בדף ו', שהרי משה תיקן להם לישראל, מלמד אותם על הלכות פסח שני, והוא עומד בפסח ראשון ומלמד אותם על פסח שני. כמה בין פסח ראשון לשני? 30 יום. מכאן כותב השולחן ערוך תכ"ט, שלומדים 30 יום, כל החגים 30 יום. אז מה השמע? שלומדים גם הלכות הפסח. רק על ההגדה לבד, בסעודה של פורים לומדים הלכות הפסח. רק על ההגדה לבד יש לך 15 שלבים. קדש ורחץ, כרפס יחץ, מגיד רחצה, מוציא מצר, מרור כורך, שולחן עורך, צפון ברך, עלה נרצה. ועכשיו כל אחד עם המנהגים שלו, וכל אחד עם הבדיעבד, וכל אחד עם הלכתחילה. אז איפה תספיק? הלכות הפסח מרובים, זה תפס את החלק הכי גדול בשולחן ערוך אור החיים. אחר כך הלכות שבת, מרמ"ב עד שמ"ד. אבל הלכות הפסח מתכ"ט עד סוף השולחן ערוך. אתה יודע, זה ככה חלק של פסח. ויש מלא מה ללמוד. אז איפה תספיק? אז מתחילים 30 יום קודם. מתי זה 30 יום קודם? ט"ו באדר. מתי זה ניסן? ט"ו בניסן, זה פסח.
אז יושבים לומדים, אז גם הלימוד נקרא שמחה. פיקודי השם ישרים משמחי לב. אז בפורים אני יודע איך שמחים. איך? בשר, אין שמחה לבא בשר ויין. יין, ישמח לבב אנוש. לימודי השם, לומדים הלכות הפסח. אבל הוא אומר, משנכנס אדר מרבים בשמחה, כל האדר, אפילו ג' ד' ה' ו' באדר. מה היה בג' זה הרבה, זה לפני 30 יום קודם, אתה לא יכול להגיד לי זה תורה. כי זה לפני 30 יום. נו, אז חוזרת השאלה, אז איך מרבים בשמחה בחודש אדר? לא יודע. מה, אנחנו נשים מוזיקה אחרי התפילה ונקיף את הבימה עם כפיים לרבנו? לא, אני שואל איך, אני לא צוחק. באמת, בוא תסבירו לי, אני לא מכיר אפילו רב אחד שענה לי על השאלה הזאת. איך מרבים בשמחה? בוא תסביר לי איך. שמים מוזיקה, אוכלים בשר כל יום בחודש אדר, פותחים בקבוק כל יום, מרימים שורות של גמרא כל יום. בוא תסביר איך מרבים. תכלס, אתה לא יודע איך מרבים, נכון? נו, עיני עינק, לא יודע. ממעטים, אתה יודע איך ממעטים. איך ממעטים בחודש אב? מים חמים, לא מתחתנים, לא זה, לא שומעים מוזיקה, לא אוכלים בשר, לא... ממעטים אתה יודע איך. נו, יופי, אז תכניס לשולחן ערוך, מה שאתה יודע. אבל איך מרבים? אז מה תגיד, מרבים זה איזה משהו פנימי, עבודת הלבבות, משהו... טוב, אז זה לא קשור לשולחן ערוך. בשביל זה הוא לא מכניס את זה בשולחן ערוך. הוא מכניס בשולחן ערוך מה שאומר לך מתי, כמה ולמה. ככותבת, כביצה, עד 3 שעות, עד 4 שעות, תוך כדי אכילת פרס בהסבה. הוא מכניס לך הלכות, מה עושים, לא עושים. אבל בעניינים של עבודת הלב וחסידות וקבלה וזוהר וכאלה, מה אתה רוצה שהוא יכניס לך? שנכנס אדר מרבים. אז תשאל את מרן, אדוני הפוסק, איך מרבים? לא יודע. לא יודע, אני בכ"ב באדר, אני בדיוק כמו כ"ב בתשרי, כמו כ"ב באב. אין לי איזה משהו מיוחד. אז מה? אז זה הוא לא הכניס לשולחן ערוך. הוא מכניס משהו פרקטי, הלכה, מעשי. מה שלא, הוא לא. אבל מה שמעניין אותי יותר בכל המאמר הזה זה רש"י. ורש"י לכאורה הוא תימה עצומה, שמה בתענית, בדף כ"ט. אמר רב שמואל אמר שילת, אמר רב יהודה, כשם שנכנס אב ממעטין בשמחה, ותשים לב ללשון שהוא לא אמר מפסיקים את השמחה, אלא ממעטין. למה אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה, לא יכול להיות מציאות שאתה תהיה אומלל, עצוב, אתה סוגר וחוסם את כל ההשגות שלך. אין השגות גשמיות, אין השגות רוחניות. לא יכול להיות בעולם שאתה תהיה עצוב. יהודי עצוב? זה תרתי דסתרי. יהודי ועצוב? זה תרתי דסתרי. לא יכול להיות שאתה תהיה עצוב, אתה זכית להיוולד, להיות בן של הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים. איך אני תמיד אומר לתלמידים שלי, סימן מ"ו בשולחן ערוך כתוב שלא עשני גוי, במנחות, לא עשני גוי. הברכה הזאת צריכה לפרוץ מהלב שלך, איזה זכות יש לי שאני לא גוי. ותמיד אני אומר לתלמידים שלי 1000 פעמים, אל תכוונו על אחמד מקלקיליה או על אנטוניו ממקסיקו. שלא עשני גוי, לא עשה אותי אלון מאסק. לא עשה אותי דונלד טראמפ, לא עשה אותי ביל גייטס. גוי מוצלח או יהודי פשוט שווה פי 100. למה הוא בסוף עזבו לאחרים חילם, גיטין במזין, מה יישאר ממנו? עשה מה שעשה ובסוף כולם מתים, סוף אדם למיטה, סוף בהמה לשחיטה והכל למיטה הם עומדים. מי יישאר פה? היו רק 10 נכנסו לגן עדן בחייהם. חנוך בן ירד אליהו הנביא, משיח בן דוד, אליעזר עבד רם, חירם מלך צורף בן כושר, בעצם בן של רבי יהודה הנשיא, בת מפוצופורו, סרח בת אשר ורבי יהושע בן לוי. אולי גם משה ממוסאיוף ייכנס, אני עוד שוקל אם הוא ייכנס או לא ייכנס. אבל בינתיים היו 10, זה היה המנוי, זה מה שהיה במשבצות למלא, והם נכנסו, מי שנכנסו, חוץ מהם כולם מתים. אז מה יעזור לך? לך לבית קברות, תראה אנשים הכי יפים, הכי מוצלחים, הכי עשירים, הכי כולם בסוף בבית הקברות מתחת לאדמה. אז ממה יש לך להתגאות? מהנצח. אז מהנצח, נצח של יהודי פשוט, יש נצח. לגוי אין, הוא נחרט, הוא עובד לעבדון. כמו הבהמה, כמו החתולה, כמו הכלב, לא נשאר ממנו כלום אחרי הפטירה שלו. אבל יהודי, איזה זכות יש לך? אתה תהיה עצוב? לכן, מי שנכנס אב ממעטין, לא מפסיקים, לא יכול להיות שאתה תפסיק. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. אש של שמחה, אש של עבודת השם, אש של דבקות בבורא ברוך הוא. זה מראה שאתה מקיים את המצוות באהבה, בשמחה, מבין את הזכות שיש לך לשרת לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אז זה מילתא דפשיטא, שרק ממעטים. אפילו תשעה באב, שהוא הכי גרוע. 2 מקדשים שיקלנו, גם בכינו בזוכרנו מציון, גם בית ראשון, גם בית שני, 2 נכתבו באותו יום. אני זוכר שלמדתי את זה בפעם הראשונה, כשסיפרו לי, הייתי משתומם, איך זה יכול להיות? סטטיסטית איך זה יכול להיות?
מה, תגידו לי, טיטוס שהחריב את הבית שני, הוא אמר, מסכנים היהודים, יצטרכו לעשות פעמיים תשעה באב, אז אני אכוון להפיל להם את הבית, להחריב אותו בדיוק מתי שהחריב אותו 400 שנים לפניי, נבוכדנצר. הגמרא אומרת, זה גמרא כ"ט במסכת תענית, מגלגלים זכות ליום זכאי, חובה ליום חייו. אז הוא כותב, מקלט, אין פה קליטה במקלט. וישלח קע"א, ראיתי כמה ששמחו ששכחתי. בקע"א, הזוהר כותב שמה, שכל השסה גידים כנגד שסה ימות השנה, וגיד הנשה כנגד תשעה באב. ולכן מי שאוכל בתשעה באב שוכח, נשה מלשון נשני אלוהים, שכחני, שוכח את עבודת השם שלו. אז היום הזה יום קשה, יום רע שהסמ"ם שולט בו. ולכן אנחנו ממעטים בשמחה. לעתיד לבוא מי"ז בתמוז עד תשעה באב, הכל הולך להיות יום טוב. י"ז בתמוז יהיה יום טוב ראשון, תשעה באב יום טוב אחרון, וכל השלושת שבועות יהיה חול המועד באמצע. כך כותבו רבי חיים פלאצ'י ועוד אחרים, הבאתי אותם בשיעורים. אז אתה מבין מכאן שממעטים מתי בחודש אב. וכשנכנס אדר מרבים בשמחה, אז רק אש, אתה מנמיך ומגביה את האש, אבל נכנס אדר מרבים. טוב, רש"י כותב, תקראו איתי, אנחנו בדף כ"ט במסכת תענית. כשנכנס אדר מרבים בשמחה, ימי שמחה היו לישראל פורים ופסח. מה קשה על הרש"י הזה? מי הזכיר פה פסח? אנחנו אמרנו אב ואדר. נכנס אב ממעטין, אדר מרבים. מי הזכיר פה פסח? מה אתה מכניס לנו פה את פסח? buy one get one free? איזה פסח? לא דיברנו על פסח. דיברנו על איזה חודש? אדר. נכנס אדר מרבים. מה אתה מכניס עכשיו? ימי ניסים היו לישראל פורים בפסח. תגיד, ימי ניסים היו לישראל פורים, לכן מרבים. זה קושיה עצומה על רש"י, מה פתאום הוא מכניס לך את המילה פסח? ואני חושב שמה שהציק לרש"י, הציק לי כבר שנים. אם אני הייתי חי לפני 1750 שנה, אני תמיד אומר, אם אני הייתי רב שמואל בר שילת, והיו שואלים אותי איזה חודש הכי משמח בכל הקלנדר, בכל השנה, הייתי אומר חודש ניסן. למה? אין תחנון כל החודש. אין נפילת אפיים כל החודש, לא עולים לבתי קברות כל החודש, לא אומרים צדקתך בשבת כל השבתות, לא אומרים תיקון רחל כל החודש. אז יש אלמנטים של שמחה. איזה אלמנטים של שמחה יש באדר? כלום. פורים עזבו, שימו בצד, זה חג. מה קורה בכ"ב אדר? כ"ג אדר, ו' אדר, ז' אדר, טוב, נו, ז' אדר פטירת מוישה. וגם אז נופלים על פניהם והכל, לא עשו את זה כמו רבי שמעון שלא נופלים על פניהם. אז אתה רואה, יש כאן איזה קושייה, משהו צועק. ברור שחודש ניסן הוא יותר גדול. מילתא דפשיטא שחודש ניסן הוא יותר משמח. יש אלמנטים של שמחה, אין שום אלמנט של שמחה באדר. אתה לא אוכל יותר בשר, אתה לא שותה יותר יין, אתה לא יותר לומד תורה, ללמוד תורה אתה צריך תמיד. וגם מבחינה הלכתית, אתה נופל על פניהם, עולים לבתי קברות, בוכים, מספידים, מה שאין את זה בניסן. לכן לרש"י היה קשה, לא רק עצם המציאות הלכתית, כמו שהסברתי, שחודש ניסן יש בו שמחות, אלא גם המהות. חודש אדר, אתה צריך להיות מאוד יצירתי לחפש את הקדוש ברוך הוא בתוך המגילה. איפה הוא? כתוב פעם אחת שם של הקדוש ברוך הוא במגילה? לא. מי כתב את המגילה? הגמרא אומרת בבא בתרא בדף י"ד, אסתר ומרדכי. היא הייתה שמאלנית? קפלניסטים? חס ושלום. היא הייתה נביאה, דף י"ד מסכת מגילה, 7 נביאות, שרה, מרים, דבורה וגאל, אסתר, חנה, חולדה. אחת מהם זאת היא אסתר. לא יכלת לכתוב בחסדי השם הציל אותנו? משהו פעם אחת. יתד נאמן כותבים יותר מאסתר. הם, כדי להצדיק את זה, שזה עיתון חרדי, חסדי השם נמנע אסון, לא. אז עכשיו, למה אסתר לא כתבה חסדי השם? יש כאן איזה משהו צועק. למה הקדוש ברוך הוא לא נזכר אפילו פעם אחת במגילה? אז הרש"ש בא ומנה 13 פעמים, ראשי תיבות, סופי תיבות, כולכם מכירים את הראשי תיבות. יבוא המלך והמן היום, ראשי תיבות הוויה. כל זה איננו שובלי, סופי תיבות הוויה. ויש בה 13 פעמים. אבל לאדיה לא כתוב. למה לא כתוב לאדיה? כי כל הרעיון של אסתר, שמה גרים, זין עמוד ב' במגילה.
השם של הרעיון זה אסתר, הגמרא שואלת במגילה, אסתר מן התורה מנין, ביום ההוא אסתר אסתיר פניי מהם. זאת אומרת, יש כאן איזה עניין מאוד עמוק, צריך להבין מה, היה כאן כוונת מכוון של אסתר המלכה ומרדכי היהודי, שהוא היה מהסנהדרין, חז"ל אומרים עליו. מראשי הסנהדרין היה מרדכי היהודי. לא סתם הוא הבין את התרשית שדיברו בגדן ותרש, כי הסנהדרין צריכים לדעת 70 שפות. הוא ואסתר כתבו את המגילה, וכשהם כותבים את המגילה, היה להם עניין לא לכתוב שם השם, בכוונה הם לא כתבו שם השם. למה? מה הכוונה? להראות לך שהקדוש ברוך הוא נמצא גם אם אתה לא רואה אותו. בניסן עיוור לא רואה אותו. עיוור לא רואה דם, צפרדע, קינים, ערוב, שידוד מערכות הטבע. אבל באדר צריך מאוד להיות יצירתי לראות אותו. למה מישהו כופר, הוא יישאר כופר כל החיים שלו, אז מה הוא יגיד הכופר? תשמע, במקרה מרדכי היה שמה והבן תרשית, צירוף מקרים מקסים מאוד, שבמקרה נדדה שנת המלך, והיה לו דרדיירי, היומן שלו, והוא קרא, והוא שאל, ובמקרה, הכופר יש לו הרבה בשר בחודש אדר. להגיד, שמע, נו. אבל בחודש ניסן אתה לא יכול להישאר כופר. אתה רק עיוור לא רואה, תסתכל ימינה, תסתכל שמאלה, אתה רואה דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, פתח את הים, הגיז את הסלב, נתן להם את התורה, דברים מעל הטבע, מעל הטבע. לכן אתה תראה גם את המזל של חודש אדר שהוא דגים, שכל העניין של דגים זה למטה מהעין. ידגו לרוב בקרב הארץ, ולמה בירך אותם ידגו לרוב יעקב את הנכדים שלו, או כמו הדגים מתחת למים, העין לא שולטת, ברכה בסמוי מן העין. ומה המזל של חודש אדר, ניסן? תלה. התלה עושה הרבה רעש. עמוק. כותב הטור בסימן תפיים, למה נקרא שמו שבת הגדול? כי נעשה נס גדול. מה הנס הגדול שנעשה? לקחו את הנס, שמו אותו, קשרו אותו למיטה. אסור להביא קורבן עד שאתה לא מבקר אותו, מבקר מלשון ביקורת. בודק אותו 4 ימים שאין לו מומים. משכו וקחו לכם צא לבית אבות צא לבית, ואם בית מהיות מסה ולקחו בשכנו הקרוב אליו למכסת נפשות הקוסו על השה. יעני, תיקחו את השה ב10 לחודש, ב14 שוחטים אותו, ב15 אוכלים אותו. אז עכשיו אתם לוקחים אותו, 4 ימים קושרים אותו למיטה, לבקר אותו ממומין, לבדוק שאין לו מומין הפוסלים את הקורבן. 4 ימים כבש קשור למיטה. אחמד, עזור לי, אחמד. נו, בא הערבי ליהודי, שואל אותו, ולא מה? שועדה. אמר לו, עדה, כבש רך וטוב. הולכים ניקח אותה בית המטבחיים, יום לחמיס, יום לארבע, אטבח. אמר לו, עדה אלוהים, עדה. אמר לו, איזה אלוהים? את עצמו הוא לא יכול להציל, איך יציל אותך? אומר הזוהר, בכל 5 חושים הם התגרו במצרים. חוש הטעם, אכלו את האלוהים שלהם. חוש הראייה, ראו את האלוהים שלהם, לא תשברו בו עצם. שלא יגידו, זה צ'יקן, זה צ'יקן, זה הודו. לא, שיראו את האלוהים שלהם. חוש הריח, כל מצרים, לא לבשל. לא לבשל בסיר, לעשות לנו גוג'גוג'ה. לא. ככה תאכלו אותו, שיהיה ריח כל מצרים יום העצמאות. ריח של יום העצמאות, מנגל. חוש השמיעה הוא צעק 4 ימים. חוש הדיבור, הגמרא אומרת שמה, משכו, לקחו את זה ודיברו עם זה. אמרו לשם ייחוד, אנחנו לוקחים. אז בכל החושים, בחוש הטעם, בחוש השמיעה, בחוש הראייה, ראו את האלוהים שלהם, בחוש הריח, בחוש השמיעה, בכל החושים הם התגרו במצרים. עכשיו, ערבי יראה את האלוהים שלו כזה דבר, הוא לא יהיה שהיד על האלוהים שלו? בטח שכן. אז איך לא קרה להם כלום? זה למה קוראים לשבת הגדול. כי כל הערבים רצו לקום על היהודים, אבל הקדוש ברוך הוא החזיק אותם. לכן שבת הגדול נעשה נס גדול שהקדוש ברוך הוא שמר עליהם מהמצרים. זה הטעם, למה קוראים לזה שבת הגדול? אז עכשיו שאתה מבין את המהות של חודש ניסן, שכולו גם השם שלו זה ניסים, שהמזל שלו מורה על משהו שהוא רעש, שהוא בלגן.
לעומת זאת, אדר, הכל זה באסתר, הכל זה מתחת למים, אסתר, הדגים מתחת למים, הכל באתקסיה, הכל באתקסיה. ולכן אם אתה שואל אותי, אז איפה אנחנו צריכים להיות יותר שמחים? בניסן או אדר? בטח בניסן. האלוקים שלנו הראה את הכוח שלו, שהוא שולט ביבשה, באוויר ובים, שהוא שולט בנפש האדם, במכת בכורות, בגוף האדם, במכת השכין, שהוא קיפל את פרעה. הגמרא אומרת, פרעה היה ננס, דף י"ח מועד קטן, הוא אמה, זקנו אמה, ואיברו אמה וזרת. לא יודע מה הפשט. כנראה זנאי גדול היה. עכשיו, הגמרא אומרת בצדיק בית שבת, משה רבנו 10 אמות. יעני 5 מטר משה רבנו, ופרעה הוא אמה. אמה. אז אני תמיד אומר שאם הוא היה עם כיפה פרעה, זה בקבוק קוקה קולה עם הפקק. אז עכשיו תציירו לכם את הציור. בן אדם 5 מטר, מסתכל על מלך מצרים שיושב בכיסא שלו. שלח את עמי. אני לא שלח, אני לא שלח, אני לא שלח. כנראה זה היה משהו כזה, מאוד ציורי, אבל כנראה שזה היה כזה. נו, מה נעשה? הכי מצחיק זה זבחים דף ק"ב, הגמרא אומרת, ויצא עם פרעה בחור יעף, מלמד שנתן משה סתירה לפרעה ויצא. אתה יודע מה זה ביחסיות שהסברתי עכשיו, איזה סתירה הוא הולך לקבל? או-הו. אבל כך או כך, אתה רואה שחודש ניסן יש הרבה ניסים, הרבה אותות, הרבה מופתים. המהות של החודש היא הרבה יותר משמחת מניסים נסתרים. האלוקים שלנו הראה את הכוח שלו בחודש ניסן. מה שאין כן באדר, שאתה צריך להאמין שהשם עשה הוא בחש בקדרה, הוא הביא לשם את אסתר בדיוק בזמן, שאת זה, וסידר את הכל. אתה צריך להכניס אמונה שהוא נמצא שם. אבל הוא נמצא. בתוך המגילה, מאחורי המגילה, בשורות, בעלילה, הוא לוקח את השינה של המלך, הוא נותן למלך שינה, הוא עושה את הכל, בקיצור, אבל או שכן או שלא, בוא נתווכח. אבל בניסן, עם מי תתווכח? מה אתה אמה? מה אתה לא רואה? אין לך עיניים לראות? את הכוח של האלוקים שלנו, את העוצמות שלו, את היכולות שלו? לכן, אם הייתם שואלים אותי מאיזה חודש, המאמר היה צריך להיות מי שנכנס ניסן מרבים בשמחה. למה ניסן? קודם כל המהות של החודש היא שמחה. זה ניסים גלויים, האלוקים שלנו הראה את הכוח שלו. שנית, ההלכות של החודש. לא נופלים על פניהם, לא עולים לבתי קברות, לא אומרים תיקון רחל, לא בוכים, לא מספידים. נו, אז ברור שנכנס ניסן מרבים בשמחה. נו, אז חוזרת השאלה, אז למה הוא אמר מי שנכנס אדר? לכן זה הציק לרש"י. אז מה רש"י עשה? סידר לך את המאמר. אמר רב שמואל בר שילת אמר רב יהודה, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, רש"י, ימי ניסים היו לישראל פורים ופסח, ורש"י מנסה לרמוז לך, הוא צודק. מרבים בשמחה בחודש אדר, אבל עוד יותר חודש ניסן. זאת אומרת, חודש ניסן. רק אתה מתחיל באדר, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. אז אם, תעשה קל וחומר, אם על ניסים סמויים, ועל זה שאומרים תחנון, ואתה מרבה בשמחה, אז כל שכן וקל וחומר כשנכנס ניסן. וזה למה רש"י השחיל את המילה פסח. למה הוא הכניס את המילה פסח? למה לרמוז לך שאם על אדר אז כל שכן על ניסן. ורב שמואל בר שילה דיבר רק על ההתחלה. על ההתחלה. מדהים, לא? יפה, לא? שר כוח לרש"י. עכשיו, אומרת הגמרא בי"א במסכת ראש השנה, ניסן הגענו, ניסן עתידין להיגאל. יש לנו מחלוקת רבי יהושע, רבי אליעזר, לא משנה כרגע. אז בניסן עתידים להיגאל. אז עכשיו אני שואל אתכם, שמעתם את הפלאפונים החכמים, איך הם צווחים כשיש אזעקה, איזה 10 דקות לפני? אתה מקבל התקף לב רק מהפלאפון. איזה הגזמה. איזה הגזמה. לא, אתה מקבל התקף לב. מה, אנשים נבהלו רק מזה. זה יותר גרוע מהאזעקה. נו, אז עכשיו אני שואל אתכם. שאלה. יבוא המשיח בעזרת השם בניסן. יבוא. יכול להיות אוטוטו. אנחנו בסוף אדר, אז אוטוטו, ניסן. עוד שבוע, שבועיים, יבוא המשיח, נגיד.
מה, יהיה אזעקה כזאת בפלאפון? המשיח הגיע! ועכשיו, שופר גדול לחירותנו. ועכשיו מה יהיה? מה יהיה? נעשה לו לשכה בממילה? מי שרוצה קבלת קהל? יכינו את הצ'קים? ונמלא את החשבונות? אם זה ככה, כבר יש משיח היום, אז כבר לא צריך. לא אמרתי כלום. לא אמרתי כלום, אני לא מבין למה אתם צוחקים. לא, אני שואל, איזה בדיוק משיח? על מה אתה מדבר? איך זה אמור להיראות? איך זה אמור להיראות? פתאום יש אזעקה, משיח הגיע, והוא מתגלה בירושלים, וכולנו נעשה עלייה לרגל ונבוא נעשה לקבל ברכות ממנו, והוא נגיד בהבל פיו ימית רשע, צדיק ג' בסנהדרין, יהרוג את כל הרשעים, והוא יישב בלשכה שלו שם על הפנדי, ויהיו לו את זה, וכמובן הוא חייב להיות כזה. אם הוא לא יהיה כזה, מהתעניות, מהסיגופים, מהצומות, מהזה, אז מה ביני לבינו? אם הוא ידבר כמו אדם רגיל, אז מה אני ולא? אני אדם והוא אדם, אני בריאה והוא בריאה. אז חייב לבוא עם כל העניינים. אז עכשיו אני שואל אתכם, נו, זה מה שיהיה? ככה יבוא המשיח בצורה כזאת שפתאום הוא מתגלה. זה לא הגיוני. זה לא יכול להיות שזה יהיה ככה. וגם זה לא יהיה ככה. אז מה חז"ל מתארים? איך זה יהיה? איך ההופעה, איך הגילוי שלו יהיה? הרי אנחנו אותו ניסן. אתה אומר בניסן נגאלו. אז אולי נגאלו זה יבוא המשיח. אני לא יודע מה הפשט של ניסן עתידים להיגאל, אני לא יודע. אולי ניסן עתידים להיגאל זה תחיית המתים. אולי ניסן עתידים להיגאל, שכתוב ברבי גאון שמלחמת גוג ומגוג תתחיל בסוכות ותחיית המתים בפסח. אז אולי, ולכן אומרים מוריד הטל, רמז לטל של תחייה שירד, ולכן אומרים ברכת האילנות, מתחילים האילנות המתים לצמוח. יש בזה הרבה רמזים. אז מה, מניין לי עכשיו יבוא המשיח? אני לא יודע בדיוק מה זה ניסן עתידים להיגאל, אבל נגיד יבוא המשיח, ניסן הזה, בעזרת השם, יבוא. פתאום אזעקה והוא מגיע וכולנו נבוא ונעלה עליו וככה זה יהיה. פשיטה שלו, פשיטה שלו. חז"ל ממשילים את כל הפעולות שעושה הקדוש ברוך הוא בעולם לפעולות שהוא עושה עם האדם. זאת אומרת, העולם נקרא אדם גדול והאדם נקרא עולם קטן. אז דברים שיש אצלך בגוף, אתה יכול להבין תהליכים איך הקדוש ברוך הוא עושה גם בעולם הגדול שלו. יש הרבה אנלוגיות, הרבה תבניתיות בין מה שקורה כדי שתלמד סתום מן המפורש. לדוגמה אני אתן לכם, הרמ"ק כותב שכמו שבן אדם מת בקבר ויש לו עצם הלוז, נקראת נסחוי, נקראת בתואל, נקראת הרבה שמות. העצם הזה, שמו אותה על הקורנה, סיכו בפטיש, פטיש נשבר, זה לא, אתם קוראים את הסיפורים, נו? את המדרשים. אז עכשיו העצם הזאת היא עצם חזקה שהיא לעולם לא תחרב. אי אפשר לשבור אותה. אומר הרמ"ק, תדע לך שבבית המקדש יש עצם הלוז גם. זה הכותל המערבי שהוא לעולם לא יחרב. אז אתה רואה שיש לך אנלוגיה בין דבר גדול בעולם לגוף האדם. כמו בגוף האדם יש את העצם הזה שלעולם הוא לא נחרב, גם יש בעולם את הכותל המערבי שהוא עצם הלוז של בית המקדש. אז אתה מבין מכאן שיש לך אנלוגיה, אתה לומד סתום מן המפורש. יש דברים שממש מקבילים בין העולם, כמו שחז"ל אומרים, כמו שגוף האדם בסוף מת, גם העולם הזה בסוף מת. הרי האדם ממה הוא מורכב? מארבע יסודות, רוח, אש, עפר, מים. העולם הזה ממה מורכב? ארבע יסודות, רוח, עפר, אש, מים. כמו האדם סופו למיטה, העולם סופו לכליה. חז"ל מבינים שיש dead end. גם נעליים שאתה קונה, לא משנה אם יהיו נעליים קוולטי מאיטליה, מתי שהוא יהיה להם בלאי. מתי שהוא הם ייגמרו. לא משנה, אני לא מדבר איתך על אופנת עזה, הבאת תיק של הרמז מעזה, או נעליים של הרמז מעזה, תוצרת אבו סמיר אל שוקרן. לא, שזה יומיים וזה מתקלה. אני מדבר, הבאת איטליאנו, ממילאנו, הבאת משהו רציני, אור קרוקודיל, מחזיק לך 20 שנה על העליים, 30 שנה, אבל מתישהו זה יש לזה בלאי, מתישהו זה ילך. חז"ל מבינים שלא משנה, הקדוש ברוך הוא כל יכול, הוא יכל לברוא עולם שלם, אבל הוא ברא את העולם הזה עם dead end, מתישהו יש בלאי, העולם חייב להיחרב. זה לא, כמו אדם למיטה, גם העולם למיטה. אדם מורכב מארבע יסודות, סופו כליה, העולם מורכב מארבע יסודות, סופו כליה. אפילו שמש ירח, הגמרא אומרת, הכל בא מן העפר, אפילו גלגל חמה. אפילו החמה באה מן העפר. וכתוב, מעפר אתה אל עפר תשוב, הכל יחזור אל העפר והכל יתקלה.
אז אתה מבין שיש הרבה אנלוגיות בין האדם לבין העולם. אחד האנלוגיות שחז"ל מביאים זה לידה. אדם עכשיו אישה בהיריון. תגידו לי, איך שהיא בהיריון, הולכת ברחוב, פתאום היא מרגישה צירים, יורד לה מים, הילד יוצא? לא. למה לא? למה זה לא היה ככה? תורה מרחמת על הבריות. זה היה בושה הדבר הזה. היא הייתה מתביישת, לא הייתה יוצאת מהבית כל החודש התשיעי. וכבוד הבריות, גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה שבתורה. אז איך זה הולך? היא מקבלת ציר. כבר כואב לה, זה לידה שנייה, זה לא לידה ראשונה שהיא לא יודעת מה הכאבים האלה. לידה, מחלוף, כואב לי. היא כבר מבינה שהיא צריכה להתקרב וללכת לבית חולים. הגיע הזמן, תכיני את התיק שלך, תביא מגבת, תביא את הצ'ארג'ר לפלאפון, הולכת ללדת, את הולכת להישאר שם כמה ימים. עוד 10 דקות, כואב לה עוד ציר. לאט לאט התדירות מתקרבת, הצירים נהיים יותר ארוכים ויותר עמוקים וכואבים. אחרי זה כל 5 דקות, אחרי זה כל 3 דקות, אחרי זה כל דקה, אחרי זה כאבי תופת, היא כבר בבית חולים, היא קוראת ללדת, כאבים, אימה, צעקות. חז"ל אומרים, אין אישה יולדת עד שיורדת לשערי מוות. לכן קיני יולדת, היא מביאה קיני יולדת, למה היא נודרת, אני לא אזדקק לבעלי יותר, לא שווה לי הכאבים האלה, נודרת לא מתעברת יותר. אז צריך לעשות לה התרת נדרים, צריך להביא קינים על פתחי כהונה כותב, מתנות כהונה על המדרש. הוא אומר, למה הגולגולת של האישה אחת, שאם היה 2 חלקים כמו אצל האיש, הייתה מתפצחת מהכאבים. קיבלה 10 קללות, דם נידה, דם בתולים, 9 חודשים הריון, צער גידול בנים על לידה, לשך תשוקתך, והוא ימשול בך, שפחה תהיה לבעלה כל ימי חייה, תכסה את ראשה כאישה, ולה כל ימי חייה, פסולה לעדות והמיתה. אחד מהם זה הלידה. לידה זה צער, בעצב, הרבה עצבונך, בעצב תלדי בנים. אז היא מצטערת, וכאבים, תופת ורעש, ולא הספיקו לשים לה אפידורל, כן רצתה אפידורל, לא, כאבי תופת, כבר יוצא, הבייבי יוצא, איך שהוא יוצא, כל הכאבים נגמרים. עדיין יש כאבים קצרים, אבל מה זה לא סופרים את הכאבים האלה ביחס למה שהיה לפני שהבייבי יצא. כל שכן איך שהוא יצא והיא נקראה וצריך אחרי זה לתפור אותה, על האיסטר. ברוך שלא עשה אישה. אז עכשיו, חז"ל אומרים, אותו כנ"ל יש בעולם. כי לימדתי אתכם שיש תבניתיות, יש תבניתיות. אותו כנ"ל יש בעולם. המשיח נמשל לילד, כי בן נולד לנו ותהי המשרה על שכמו. המשיח נמשל לתינוק. שהמדרגה העצומה הזאת שנקראת משיח בן דוד, שהשם כבר הוליד את המדרגה הזאת בחורבן בית המקדש, כדאית בגמרא במסכת ברכות דף י"ז בירושלמי. שהוא נכנס חי לגן עדן, המדרגה הזאת היא חיה, המדרגה שנקראת משיח, היא נולדה בעולם, היא קיימת, היא מציאות קיימת. והמציאות הזאת של המשיח, כדי להוריד אותה לעולם הזה, היא קיימת, היא נולדה בזמן שבית המקדש נחרב. דף ט"ו מסכת מגילה, אומרת הגמרא, אין הקדוש ברוך הוא מכה את ישראל אליהם, כן בורא להם רפואה תחילה. אז ביום שהוא החריב את הבית, באותו יום הוא גם הוליד את המשיח. תפתחו את הגמרא שם בברכות דף י"ז בירושלמי. עם הפרה והוא שחרש, אין לי זמן. אז עכשיו אתה מבין שלהוריד את המדרגה העצומה הזאת לעולם, זה בצער, זה בייסורים, זה בצירים, זה לא יהיה בקלות, זה לא מדרגה סתם, זה שפל גדול צריך לעבור בעמק הבכה לפני שאתה מגיע לגן עדן. בסוד הדרך לגן עדן עוברת בגיהינום. את צריכה לרדת לשערי מוות עד שתחבקי את הילד הזה. צריך צירים וכאבים. ואחרי הצירים וכאבים, את תחבקי את המשיח, תחבקי את הילד. ולכן אתה מבין, לא יכול להיות בעולם ששבוע הבא יבוא המשיח, ופתאום אנחנו מקבלים בפלאפון, והולכים לראות את המשיח בירושלים, בלשכה. זה לא מה שיקרה. אז מה יקרה? דף י"ז מגילה, מלחמה, התחלת הגאולה היא. אז צריך להיות מלחמה. המלחמה זה הצירים, צירים כבר קיבלנו. אנחנו לא יודעים מה הצירים צריכים להיות, כמה צפופים צריכים להיות הצירים.
ציר אחד זה ודאי היה אוקטובר 11. בטיימר שסבלנו באוקטובר בחרבות ברזל זה היה ציר אחד. עוד ציר לפני אולי היה השואה, עוד ציר היום, השמאלנים. לא יודע, אבל יש צירים, יש צירים. עכשיו, זה לא חייב להיות רק גלובלי בעולם. מה שהביא יחזקאל הנביא בל"ז ל"ח בספר שלו, וזכריה בי"ג י"ד בספר שלו. שמתאר פה מלחמה ושואה ורדיואקטיבי וכו'. דיברתי על זה בשיעורים שעשיתי על גוג ומגוג. לא. יש אפילו מלחמה בתוך הבית של הבן אדם. עם שלום בית, עם פרנסה, בעיות בריאות, יש בבית שלו ויש בלב שלו מלחמת גוג ומגוג. גוג ומגוג זה כאוס, זה הפך הנחת. נחת פירושו סדר. סדר מביא לאדם נחת. הסדר הזה מופר, הוא בגוג ומגוג. עד שחז"ל אומרים בזין ברכות, קשה תרבות ברעה בביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. אתה מבין שיש גוג ומגוג מיניאטורים. יש לך גוג ומגוג עם עצמך. עוברת בחורה, אתה מקבל תחופה. אתה נהיה לך השתוללויות ומלחמות והיצר ומלחמות, ואתה צריך לשבור את עצמך, ונפלת ולא נפלת, ולמה עשיתי ולמה ראיתי. אתה בגוג ומגוג עם עצמך. עם הפרנסה, עם האישה, עם הילדים, עם הבריאות, עם הנפש, עם התאוות. הכל, החיים היום זה גוג ומגוג. אבל חוץ מהגוג ומגוג הפרטי, הקטן שלך, יש את הגוג ומגוג הגלובלי, בין מעצמות. וזה יבוא בצירים, ועוד ציר, ועוד ציר, ועוד ציר. עד שיגידו ישראל על הערים כסונו ועל הגבעות פלו עלינו. כך כותב רבי אברהם אזולאי. אז ממילא, זה לא נראה שאנחנו הולכים לראות את המשיח דרך הפלאפון, שהוא הולך לצלצל הפלאפון וכולנו נלך נראה אותו. אז צריך שיהיה צרות. אז צרות פנימיות, יש לנו בשפע. צרות ביטחון, מי יודע? מה אנחנו יודעים מה ילד יום? זה נראה כאילו, ותשקוט הארץ 40 שנה. הרי הקדוש ברוך הוא מה עשה בחודש אדר? מה שקשור לחודש אדר, ניסים בתוך הטבע. אתה צריך לראות בתוך העיניים שלא הטייסים עשו את זה. הם גיבורים, ראויים לשבח, ראויים לצלש, ראויים לכל הכבוד. אבל להגיד שהם עשו את הנס, הם היו שליחים טובים שהשם נתן להם את הכוח לעשות את הנס. אבל להגיד עליהם שהם עשו, שצה"ל עשה, איזה בושה וחרפה למדינה הזאת, שהרמטכ"ל לא אומר בעזרת השם, בשם השם, בזכות השם. תראה את טראמפ, דונלד טראמפ, אין במה שהוא לא אומר בזכות השם, השם הציל אותי, השם, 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 גד. עלה על הכנסת, על הבימה של הכנסת, אמר ברשות אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. אני שמעתי את זה, בכיתי לו כפיים. בוא תראה לי את הרמטכ"ל. מה זה? אתה? מי אתה? הרי הכישלון שהיה לפניך ועוד כישלון שהיה לפני פניך, כולם הלכו הביתה מהכישלונות שלהם. לא למדת, בינו שנות דור ודור, לא למדת שאתה לא עושה חיל. אבל חודש אדר הוא כולו ניסים בתוך הטבע. אז זה מה שהשם עשה, ניסים בתוך הטבע. אתה צריך לעבוד על עצמך טוב כדי לראות שלא אסתר עשתה את הנס. לא מרדכי עשה את הנס, קודשא בריחו עשה את הנס. לא הצבא, קודשא בריחו עשה את הנס. כן מברכים את השליחים הטובים, אבל מי עשה את הנס? קודשא בריחו. מה התעורר חודש ניסן? הרגו את כל הרשעים. ואת ויזת ואת הרדת ואת דלפון ואת ויזת ואת חרמנה ואת ואת בטרטה. את כולם הרגו. 10 בני המן, את כולם תלו. ומעניין שהם היו פרסים וגם אלה פרסים. ברוך השם. מה חודש אדר? ניסים מעל הטבע, אז ניסן. אז אנחנו מחכים לניסים מעל הטבע בניסן. אבל אף אחד לא הבטיח לנו שזה יהיה חודש הבא. אנחנו מקווים ומחכים בכל יום שיבוא. אבל אתה צריך להבין את המהות שכמו שחודש ניסן נעשים ניסים נסתרים, חודש אדר זה ניסים גלויים. זה ניסים גלויים, וצריך להגיע לניסים גלויים. צריך שיהיה לנו זכות לראות את הניסים גלויים האלה. וזה צריך להיעשות, וזה יעשה. כי אם יצאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, נון פלאות, פי 50 ממה שיהיה, מה שהיה במצרים. אז מה היה במצרים? דם צפרדע קינים הרוב? זה לא אומר שהקדוש ברוך הוא ישתמש באותו דם צפרדע קינים הרוב. הוא יביא לנו צ'פטר בי, חלק ב'. אז אני לא יודע מה יהיה, אבל פי 500, פי 50. נון פלאות, פי 50 ממה שעתיד להיות.
אז עכשיו אתם מבינים למה זה חייב לבוא עם מלחמה. חייב שיהיה מלחמה. למה? אחד, אם זה לא מלחמה אין צירים, אם אין צירים אין לידה, אם אין לידה אין משיח. המלחמה למעשה גורמת לאנשים לבסט את עצמם, לא נבראו רעמים אלא ליישר הקמימויות שבלב. הלב עקוב, מלא מידות רעות, יש מלחמה, פתאום כולם נעצרים. אז יש כמה שלבים למה זה צריך להיות במלחמה. אחד, כדי שיהיה צירים, כדי שנבקש משיח. לכו בתי מלון מלאים, לכו לביוטי פרי מלא, לכו לטיסות מלא, לכו רשות שדות התעופה אומרות, הם לא עומדים בקצב של הטסים, של הנכנסים. לאיפה היה דבר כזה פעם לפני 20 שנה? אנשים היו טסים? לא. מקסימום אם היה מישהו טס והיה מדבר איתך בטלפון שהיה כל דקה עולה 500 שקל, והיית מדבר, משה! אחרי חצי שעה זה מגיע לארץ, משה! מה שלומך? משה! מה שלומך? זה היה דרך סיבים אופטיים בתוך הים. זה לא כמו היום, הכל אלקטרונים, לוויינים והכל בחינם, בוואטסאפ, בפייסטיים, במה שאתה לא רוצה. נו, אז אתה מבין למי מחכה למשיח? טוב לכם? הנה, בתי מלון מפוצצים, דיוטי פרי מפוצץ, הולכים קצת קנקול בפסח, הולכים קצת לדוביי, עושים קניות, סלפיז, מצטלמים, הולכים, נהנים, קניונים. מי מחכה? מי מחכה? אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? מביא מלחמה ואימה ופחד כדי שיזעקו ויבקשו משיח. זאת אומרת, המלחמה היא הדרך של הקדוש ברוך הוא להביא אותנו לבקש את המשיח. דף מ"א מסכת סוכה אמר רבי יוחנן, ציון היא דורש אין לה, כמה שמלן דבעיה דדרישה. צריך לדרוש אותה. ואם לא תבקש את המשיח, הוא לא יבוא. ואני לא מדבר רק על המשיח הגדול שאנחנו מכירים בין דוד בן יוסף. משיח שלך. אחד המשיח שלו זה למצוא אישה. אחד המשיח שלו זה לקבל ילדים. אחד המשיח שלו, שחמתו תעבור דירה. כל אחד והמשיח שלו. אם לא תבקש, לא תקבל. ולכן אם אתה רוצה משיח הגדול או הקטן, לא משנה מה, צריך לבקש. איך השם יגרום לנו לבקש אם הוא לא יכניס אותנו לפינה ויחנוק אותנו עם מלחמה? ולכן זה הטעם למה צריך את הצירים. הצירים האלה זה כדי שנבקש על היולדת, על השכינה שיולדת את נשמת המשיח שהיא בצער. זה הטעם. טעם שני למה צריך מלחמה להיפרע מאומות העולם. ואספתי את כל ירושלים למלחמה, את כל הגויים לירושלים למלחמה. כתוב במדרש מקום שם הגנב נתפס, שם הוא נתלה. איפה תולים את הגנב? ליד הבסטה שהוא גנב ממנה. למה? למען יראו ויראו, מפה לא גונבים. אומר המדרש, ככה הקדוש ברוך הוא עושה. בדור האחרון, זה בזוהר, פרשת נוח דף נ"ח. בדור האחרון הוא לוקח את כל אומות העולם הרשעים, בלשצר, נבוכדנצר, נבוזראדן, טיטוס, אספסיאנוס, את כולם הוא שולח גלגולים בעולם הזה במנהיגים של הדור, ומביא את כולם לירושלים, ובמקום שהם חטאו, שם הוא תולה אותם. במקום שהגנב עשה את הפשע, שם הוא נתלה, שם הוא יתלה אותם. אז איך הוא לא יעניש אותם רק בגיהינום, יחזיר אותם לעולם הזה ויעניש אותם איפה שהם חטאו לו. אז אחד, אנחנו צריכים את המשיח כדי להיפרע מאומות העולם. שתיים, אנחנו צריכים את המשיח כדי שיהיה חבלי לידה, כדי שנוכל לבקש על הגאולה, כי אנחנו לא מבקשים, כי החיים טובים בינתיים. שלוש, צריך הקדוש ברוך הוא לקדש את שמו בעולם, ונתגדלתי ונתקדשתי לעיני גויים רבים, והוא צריך לעשות ניסים. מתי הוא עושה ניסים? מתי שצריך את הניסים. מתי צריך אותם? כשאנחנו במלחמה, כשאנחנו במצור ובמצוק, כשאנחנו בצער. ועוד טעם למה צריך את המלחמה? למה? כדי לזכך כל אדם ואדם מהעוונות שלו, כדי שהוא יהיה ראוי לראות פני משיח צדקנו. אז כל אחד ואחד, לפי הזכויות שלו, הוא יראה את המשיח. ואם אתה לא ראוי לראות את המשיח, אתה תסבול חבלי משיח, תזדכך, ואז תהיה ראוי לראות את המשיח. אז הנה הבאתי לכם את כל הטעמים למה זה חייב להיות במלחמה. אם זה מלחמה פרטית ואם זה מלחמה כללית על כל העולם, אבל העיקר זה לעשות תורה וגמילות חסדים, כמו שלימד אותנו רבי אליעזר בגמרא סנהדרין צדיק ח' עמוד ב', ולבקש על זה, על הגאולה הפרטית שלך והגאולה הכללית. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו את משיח צדקנו, במהרה בימינו נזכה לראות אותו, בניסן יגאלו וניסן עתידין להיגאל. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לברכה, חרבה להם תורה מצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.